ומה לא, נשאר לי רק אותך פה עד הסוף. בייבי, ביי ביי, הביתה, אני לא חוזר אחרי חצי בקבוק פינלנדיה. חשבתי שאני ואת כאן נשאר לנצח עד שהכל יתפוצץ לי בפרצוף כמו פינייתה. סטלה חרבות, אני כל הזמן שותק כדי להשתיק את המחשבות. 2 שורות על המחברת, את הלב אני כותב, את הולכת וחוזרת, לא סיימת את הקפה. כן, את יודעת שאני בפנים, יש לי לב ענק, ואת יודעת שאני הכי חזק. אני נדפק, מעשן את המדפק הנסב עד שאני נחנק. את יודעת שאני לא עונה לך, כנראה שאני שוב בורח. לא רוצה לזכור שום דבר הלילה. בייבי, את לא אוהבת שאני כל יום אוכל פה סטלות, בלילה לא חוזר, אוכלת עליי בסות במסות. אומרת לי שבקרוב יקרה אסון, אין מה לעשות, אני